שלום. אורחנו הוא הרב דוד סתיו, ממנהיגי רבני צוהר. הוא המועמד לרבנות הראשית, והיום נדמה לי, אדוני, אתה העמדת את מועמדך באופן רשמי, הכרזת עליה, נכון? מאז, אני חושב, הרב גורן, או אולי קדנציה אחת אחריו, הרבנות הראשית הייתה בידיים של חרדים, לא בידי רבני הציונות הדתית, וזה מוזר כי הרב קוק, שהוא הרב הראשון, הרב הראשי הראשון, בעצם הוא אבי אבותיהם הרוחני של אנשים כמוך, בעצם. זאת אומרת, איזה רב ממלכתי כזה, רב ציוני. טוב, במה הרבנות שלך תהיה שונה מרבנות חרדית? טוב, קודם כל בואו רק נתקן. אולי אגב אתה לא יודע, אבל אנחנו נהיה ועדת המכרז או ועדת הקבלה. קודם כל צריך להזכיר שני רבנים גדולים שהיו אחרי הרב גורן, גם הרב מרדכי אליהו והרב אברהם שפירא, גם הם השתייכו לציונות הדתית. אני חושב שההבדל המשמעותי שאותו אנחנו רוצים להביא למדינת ישראל זוהי רבנות שבראש ובראשונה מחויבת לכלל החברה הישראלית, שמבקשת להתמודד עם האתגרים של מדינת ישראל היום. אני רוצה לתת דוגמה אחת לאתגר מרכזי. יש היום במדינת ישראל למעלה מ1.25 מיליון אנשים שעלו מברית המועצות, מארצות הברית, מדרום אמריקה, מקנדה, אנשים שצריכים לעשות הוכחת יהדות, כי מעמדם היהודי, מעמדם האישי נתון בסימן שאלה. הם מתקשים לעשות את זה בגלל שהמסמכים המרכזיים שמאשרים יהדותו של אדם, כתובה, תעודת נישואין וכדומה, לא קיימים בידם. אנחנו בצוהר כבר כמה שנים מטריעים על הבעיה הזאת, ואנחנו הקמנו מחלקה שלמה שעניינה לעסוק בזה. בצר להם, האנשים האלה שמתקשים למצוא את דרכם בתוך נפתולי הביורוקרטיה הרבנית, הם נוסעים לקפריסין. לכך אנחנו מגיעים לאלפים שנוסעים לחוץ לארץ ומתחתנים שם. תגיד, מה אכפת לי? שיתחתנו שם. הבעיה היא שברגע שהם מתחתנים שם, ילדיהם לא מוגדרים כיהודים, כי מעמדם האישי מסופק, וממילא אנחנו בוראים, יוצרים במו ידינו במדינת ישראל בשנת 2020, שני עמים. עם ישראל דתי, לא דתי במובן שהוא religious, אלא דתי במובן העם היהודי המסורתי, שהוא שייך לעם היהודי, ועם יהודי שהוא לא יהיה יהודי על פי ההלכה, וממילא אנחנו בעצם יוצרים כאן שני עמים. כל מי שיש לו זיכרון קצת מממלכת יהודה וישראל, מלימודי התנ"ך, יודע שזה מתכון בדוק להרס מדינת ישראל, ואנחנו כציונים וכיהודים נאמנים למדינה רוצים להתמודד עם זה. התופעה הזו של נישואים שלא דרך הרבנות היא לא קיימת רק לגבי אלה שיש לגבם סימן שאלה על מקור יהדותם, אלא גם ילידי הארץ, חילוניים, באים ממשפחות שמוכרות כיהודיות, שאין ספקות לגבי האם והאב, והצעירים היום במספרים גדולים מאוד לא רוצים חתונה ברבנות בכלל. לצערי אתה צודק. לצערי אתה צודק, ולכן אנחנו גם עם זה רוצים להתמודד. אנחנו מזהים שתי בעיות מרכזיות במערכת היום שגורמות לצעירים האלה לברוח מהמערכת. אחת, תהליך רישום מסורבל, לא ידידותי מספיק, לא מאיר פנים מספיק. כמובן, אני לא רוצה להכליל, יש מקומות נהדרים ומקומות מצוינים, אבל הדימוי והרבה מאוד צעירים מתלוננים על כך. זה בעיה אחת. יש 10 חסמים ביורוקרטיים שאין בהם שום היגיון, כמו למשל, כך סטודנט שבא מקריית שמונה ללמוד בתל אביב. תעודת זהות הוא רשום בקריית שמונה, אם בגלל שהוא לא הספיק לשנות, ואם בגלל הטבות מס או סיבות אחרות. והוא רוצה לרשם את תל אביב, הוא לא יכול, מכיוון שהוא רשום בקריית שמונה. אבל זה לא רק בגלל זה. והסיבה השנייה, הנה אני מגיע לסיבה השנייה, אנשים חוששים מאוד מהליכי גירושין מסורבלים, בעייתיים, הרבה פעמים עם תחושות לא טובות של אפליות כלפי קבוצות מסוימות באוכלוסייה. אני חושב סליחה שאני קוטע אותך, הרבה מאוד מהצעירים לא חושבים על גירושין לפני שהם מתחילים, לפני שניגשים להתחתן. יש להם סלידה מהמנהיגות הדתית, מהעסקנות הדתית. הם לא רוצים להיות מזוהים עם זה, הם מתרחקים מזה כמו מאש. א', גם על זה אני לא חולק, אבל את זה אנחנו מבקשים לשנות. אנחנו לראשונה מבקשים במערכת הבחירות הזאת לייצר מצב שעם ישראל כולו יהיה שותף לתהליך הזה. עכשיו, יש כמובן גוף בוחר שלצערי אתם אולי לא חברים בו, אבל יש גוף בוחר שהוא מנוסח ומורכב על פי החוק.
אבל הגוף הבוחר הזה הוא גוף שגם לציבור יש מה לומר בו. ראשי עיריות, אנשים שמייצגים ציבור, שעומדים לבחירה בעוד חצי שנה או 8 חודשים. יש פה מדינה מודרנית, בת 7.5 מיליון תושבים. יש בה כ1.25 מיליון ערבים שרובם מוסלמים. יש פה עוד כ400,000 יוצאי ברית המועצות לשעבר שאינם יהודים על פי ההלכה ואינם רוצים להיות יהודים על פי ההלכה. ויש עוד יהודים שאינם קשורים לממסד האורתודוקסי, לכיתות יהודיות אחרות. למה אנחנו זקוקים למשרה הזאת בכלל? שכל קהילה יהודית או לא יהודית תשפוט. אני לא רוצה להיות קשור למערכת השיפוט הרבנית, בשום צורה. יש מדינה, אני מצביע למדינה, הריבון שלי הוא הכנסת, לא אתה ולא אלוהיך. אני לא צריך אותך. כן. קודם כל, בוא רק כדי שנהיה הגונים גם עם הערבים והנוצרים במדינת ישראל. למה אין קאדי ממלכתי? ועוד איך יש. ועוד איך יש. יש קאדי ממלכתי. אין. יש. יש ראש הדת הנוצרית, ויש ראש הדת המוסלמית, וכל אדם, הרי החוק הזה, ירשנו אותו מהמדינה הבריטית. במדינה הטורקית, לא במדינה הבריטית. לא, מהאימפריה הבריטית. החוק הזה, של ראש העדה הדתית, שכל זוג מתחתן אצל ראש העדה הדתית, זה חוק מנדטורי. אבל לעצם העניין, השאלה שלך במקומה עומדת, גם אם נעזוב לרגע את המוסלמים ואת הנוצרים בצד. ההערה שלך היא מאוד במקום. אבל התשובה לטעמי היא אחת. שלא כמו במדינות אחרות מערביות, שאני מאוד מבין את הרצון לחופש מוחלט. מדינת ישראל היא מדינת העם היהודי. ואם אנחנו חפצי חיים במובן הזה שאנחנו רוצים להתמודד מול האתגרים שרובצים לפתחנו בשנים הקרובות. והאתגר המרכזי הוא שנשאר עם אחד. אם אנחנו נהיה עם שמתחתן בקפריסין, ועם שמתחתן בקבוצה כזאת או בקבוצה אחרת, הזהות האתנית, אני לא מדבר על תרבות, אני לא מדבר על שום תוכן. אבל אנחנו כבר מזמן עממים. לא, ממש לא. הרפורמים הם בתוך העם אחד שלך? קודם כל התשובה היא כן. הרפורמים הם לא יהודים, גם הם יהודים. יש לנו מחלוקת קשה איתם לגבי דרכם בנושא א' או בנושא ב', אבל אדם רפורמי הוא לא יהודי, אנחנו מכבדים כל אדם באשר הוא אדם. כל יהודי באשר הוא יהודי, וכל אדם גם אם הוא לא יהודי. גם אם הוא השחקן הצ'צ'ני, גם אותו אנחנו מכבדים. להתחתן עם בת למשפחת חסידים מבלז קטן יותר היום מאשר להתחתן עם גוי נורווגי. הקרבה הרגשית שביניהם... גוי הנורווגי. הקרבה התרבותית היום גם גוי. הקרבה התרבותית שלהם, הקשר הרגשי שביניהם יהיה אמיץ יותר עם גוי הנורווגית מאשר עם בת של חסיד בלז. אז בואו תניחו לעניין הזה. תנו לעם ישראל להתארגן כפי שהוא יתארגן. 2000 שנה בגולה, יהודים חיו בקהילות. לא הייתה להם רבנות ראשית. אין להם אפיפיור. ומי שנשאר יהודי, נשאר יהודי. בלי הרבנות הראשית. א', זה נכון. זה נכון ש2000 שנה הקהילה היהודית הייתה מאוד מאוד חזקה, והיא לא הייתה זקוקה לרבנות ראשית, מכיוון שהמסגרות הקהילתיות היו מספיק חזקות, שהם יצרו בעצם רבנות ראשית בלי רבנות. אבל אני רוצה אולי לגעת בנקודה הזאת שאתה תיארת אותה, הקרבה שלך לבלז, אבא שלי הוא חסיד בלז, אני לא יכול כמובן להתעלם מזה. אני רוצה לומר שזה אחת מהטרגדיות שלנו. זאת אומרת, העובדה שככה אתה מרגיש, ואתה לא לבד בהרגשה הזאת, הניכור הזה שהחברה הישראלית הצעירה מרגישה כלפי היהדות, או כלפי חלק גדול מהיהודים, בעיניי הוא חלק מהאתגרים שלנו, או חלק מהכישלונות של המערכת הרבנית שיצרה ניכור. מה שמוטי תיאר לפני כן, שאנשים בורחים מהמערכת בגלל סלידה ממה שהמערכת נתפסת ביניהם, או ממה שהיא מייצגת, את זה בדיוק אנחנו רוצים לתקן. הסלידה נובעת מדבר אחר. הסלידה נובעת מהניסיון לכפות עליי. אורחות חיים ושיפוט הלכתי שאני אינני רוצה בו. לא מהעובדה שחסיד בלז לבוש אחרת ממני. הרב סתיו, אנחנו חייבים לסיים, אבל אנחנו בכל מקרה מאחלים לך הצלחה. תודה רבה לך. תודה רבה לכם. טוב, עכשיו באופן טבעי נעבור לאלבניה. שם קבור שבתי צבי. בדיוק, זה קשור. מצאנו קשר. לא, ואני חיפשתי. הקשר הוא קל, אנחנו עוברים ממסורות עתיקות בעידן המודרני למסורות עתיקות בעולם המודרני. מסורות, אני צריך לומר, פחות סימפטיות. רק שנייה, אני חושב שהרב רוצה להשתחרר, אם אפשר לשחרר. מסורות פחות סימפטיות מהמסורות. אל תיקח בבקשה את המיקרופון, אין פה מיקרופונים מיותרים במוסד הזה.